זהו, עכשיו אני עבריין מועד. תפסו אותי. איזה פחד. המשטרה במערומיה. מה שקורה פה עכשיו זה מה שקרה לפני 4 חודשים במחאה בבלפור. קודם כל, משטרת ישראל, האינטרס שלה, לא, יש פה, סליחה, יש פה שוטר ספציפי, לא משטרת ישראל, יש פה שוטר בשם סלאבה, שוטר תנועה, שכל מה שמעניין אותו עכשיו, זה שהרכב פה שפרק את הצוללות לטובת מחאה, עכשיו, מה הוא רוצה? הוא רוצה לחפש מה לא בסדר ברכב הזה. פשוט לא יאמן, איזו הטרדה, איזו הצקה, זה פשוט לא יאמן. זה ניסיון הפחדה פאר אקסלנס. פשוט ניסיון הפחדה פאר אקסלנס, זה הדבר הזה. אמורות להיות, תסתכלו מה הוא עושה. תסתכלו מה הוא עושה, הוא מחפש מה, על מה לתת דוח, על מה להשביט את הרכב. זה פשוט לא יאמן. מישהו ראה פעם בדיקה כזאת של שוטר תנועה? בחיים לא ראיתי דבר כזה. תסתכלו מה זה. אם זה לא ניסיון הפחדה, ניסיון לשימוש במדים, לטובה של, של כוח, ניצול לרעה של הסמכות שלו, אז אני לא יודע מה זה. באמת, אין לי מושג. בודק שמן. תסתכלו מה זה. תסתכלו את הדבר הזה. חברים, זה מה שהולך לקרות לנו מעוד 3 ימים. מי שיגיד סיבה מוצדקת, יגידו לו, בוא נבדוק את הרכב, בוא נבדוק את המצבר. זה פשוט אחד הדברים הכי מזעזעים שראיתי בחיים שלי. תסתכלו את הדבר הזה. על בקלית, הוא מוריד אותו מהכביש. אתם, מי שצפה בסרטון הזה עכשיו צריך להעביר את זה. זה לא יעזוב, זה לא יאמן מה שקורה פה. עומד סלאבה, בריון על מדים, שחושב שהוא עושה את התפקיד שלו כשוטר משטרת ישראל. הוא יודע שהוא לא, לא יאמן. הוא בא לכאן כדי להציק למפגינים, וזה מה שהוא עושה, נתנו לך. כל המאות שצופים בי עכשיו בלייב, אני מבקש מכם, תפיצו את הסרטון הזה.